בבקשה, זה אמא ואבא שלי. אמא בעברית טובה, ואבא בעברית יהושע. ומתי התמונה? לפני אני נולדתי. להגיד, זה אבא שלי, אני אחרי זה, ואימא, וזה האדות מה שהוא רצה לקחת אותנו לאמריקה. קוראים לו יצחק. זה האח שלי, יעקב, ואני. רחל. זה שנה? לא יודעת. זה הבעל שלי עם הבן שלי ואני. בזמן נסיעה לארץ ישראל. שם? בעל זף ויהושע ורחל. זף ורחל במילאנו. זה בן עם הבן שלו, עם הנכד שלי, ירון ויהושע. ירון זה נכד ויהושע הבן. זה פה יפעת, הבת של הנכד שלי, אשתו של נכד שלי איתי, ואחר כך אלון עם אשתו איילת. פה רואים את דפנה, נכדה שלי, ויפעת. אשתו של איתי על ידה, וזה זיווה, בת שלי עם ירון. למטה, אחרי זה, זה נווה. פה זה בן שלי יהושע, ואני, רחל, ונווה, אשתו של בן שלי. הנה דובי, בעל של זיווה, יעל, נכדה שלי, ובעלה גבי. הנה נכד שלי, איתי, עם אשתו יפעת, ובת שלהם, תינוקת, טל. הנה הנינה שלי, טל, חמודה, נהדרת.